שלום חברים, בוקר טוב, שלום לרב בני. שלום לליאת, שלום, אנחנו כן, בוקר טוב מתחילים. לכולם. אנחנו נאלצים להקליט את השיעור הזה בגלל כל מיני אילוצים שקשורים למלחמה ולשידורי מלחמה וכולי, ולכן אם נאמר פה משהו אקטואלי שהוא יראה פתאום קצת קדום, זה בגלל שאנחנו הקלטנו את השידור הזה יום מראש. אז אם תהיינה התפתחויות, אנחנו מראש מתנצלים שקרו דברים. אולי תהיה התפתחות, ישחררו בינתיים 230 חטופים, וזה לא וואי. יהיה בשידור הזה. אם זה מה שיקרה, אנחנו חותמים על זה לחלוטין. הלוואי, אמן, אמן, אמן. אז הרב יש בני, דבר אחד כן, שאנחנו כן. כבר כן יכולים, שאחת מהמשתתפות הקבועות שלנו, קוראים לה שירלי, אימא שלה מאושפזת בבית חולים באיזשהו מצב ככה מדאיג, והיא כן ביקשה שאנחנו נקדיש שיעור להחלמתה של אימא שלה, קוראים לה שרה בג'ויה, אימא של שירלי, ואני יחד עם כל התפילות, כי יש המון המון תפילות עכשיו בעולם. אנשים, אולי גם נדבר על זה כשאנחנו נתחיל את הספר, כשאנשים פונים אל הנסתר, פונים אל המקום שהוא מעבר, אז יחד עם כל התפילות, באמת מלא מלא, אני יכול להגיד מלא לבבות, גם שבורים וגם דופק מואץ וגם חוסר שקט, אנחנו, מותר להגיד שאנחנו ברעידה נורא נורא גדולה, אז בהחלט. בתוך כל הרעידות, פתאום יש שירלי ואימא שרה, וזה הכי אינטימי שבעולם. אני שולח את הברכה לשרה בת ג'ויה, שאל נא רפא נא לה. אמן, אמן. אני מצטרפת לחלוטין. מצטרפת לחלוטין. אז אנחנו נכנסים ליחזקאל. כן, שאני מודה שיש לי התרגשות יתרה לקראת הספר הזה, כי כמו שאמרתי לך בינינו, אני עד עכשיו הייתי ברוח ישעיהו, למרות שלמדתי המון מהלימוד שלנו את ירמיהו, אבל עדיין אני, כמו שאתה יודע, אני מגיעה מרקע של קבלה וחסידות, זה לא קיים אצל ירמיהו, ופה ברוך השם, עולם ומלואו של תורת הנסתר יש בספר יחזקאל, באמת, ספר מאוד מאוד גבוה. ספר מאוד מאוד מיוחד, גם הייתי אומרת בסגנון שלו, באופן שבו הוא כתוב, אפשר להתעכב שם על כל פסוק, פסוק לנסות לפרש אותו, אנחנו כמובן לא נצליח לעשות הכל. אנחנו ננסה להבין היום פחות או יותר את המסגרת ההיסטורית שבה יחזקאל פעל, כדי שניכנס לתוך הדברים, ואני ביקשתי מהרב בני שאנחנו נתחיל עם הפרק הראשון של ספר יחזקאל, סיפור מעשה המרכבה המדהים הזה, הבלתי אפשרי הזה. אפילו ביקשתי ממך שאם יש ציור של, כן. של הדבר הזה, של הגלגלים ושל החיות, אז שתוכל להביא לנו, ואני רואה שהסכמת, כן. כן, אז אני אגיד קודם כל שהחברותא איתך מאוד משמחת אותי, כי מכל ספרי התנ״ך, הספר שהכי קשה לי זה ספר יחזקאל. כאילו, אנחנו חברותא מצוינת, בגלל שכשמדברים על היסטוריה וריאליה ופוליטיקה וכל העניינים האלה, אני מרגיש בבית. תגידי לי איפה זה היה, ומתי זה היה, ולמה זה היה, כל העניינים האלה, אחלה. ברגע שאני מתחיל לרחף בעולמות של קבלה, יש בי איזושהי רתיעה נורא נורא גדולה, אני אגיד בכנות רבה מאוד. כשהייתי ילד אמרו לי, לא נוגעים בזה עד גיל 40. ככה גדלתי בדבר הזה, לא נוגעים עד גיל 40. ואני בסדר. אחר כך הגעתי כבר לגיל 40, ואמרתי, וואו, אני יודע שיש שם משהו נורא רציני. אני לא מאלה שחושב שזה כאילו מקל ראש בנושא הסיפורי המרכבה והקבלה והספירות והכוחות, שממש, אני מחזיק חזק חזק את האמונה שיש שם איזה חדר פנימי. זה ממש כמו חדר לפנים מחדר. והייתי בגיל 40 ואמרתי, אולי ננסה, ולא. התחלתי ספר הזוהר ונרתעתי לאחור. אז אמרתי, ננסה בגיל 50. הגעתי לגיל 50, ניסיתי ונרתעתי לאחור. אז אמרתי, ננסה בגיל 60. ואני עדיין נמצא במצב שאני אומר, יש פה משהו נורא רציני, משהו שהוא חדר לפנים מחדר. יש לי מפתחות, אני חושב, לחדר החיצוני, שזה החדר הנגלה. של הפרשנות הנגלית, שם אני מרגיש יחסית
בן בית. ולחדרים הפנימיים, אני מכבד את המוגבלות שלי, ואני אומר, וואו, אין לי מפתחות לדבר המופלא הזה. ואני יודע ש... ואני מדבר בשיא הרצינות עכשיו, אני יודע שלך יש. לא, כל לא. אדם יש לו את המפתחות שלו. קטונתי. לא, אני לא בא להחמיא, אני באמת לא בא להחמיא עכשיו. אני אומר, זה עניין של מפתחות, זה אישיות, זה כל מיני דברים. ואני חושב שאנחנו יכולים, כאילו, אם אני אתן את החדר החיצוני ואת את הפנימי, זה יכולה להיות חברות מאוד מאוד מעניינת. זהו, זה ההקדמה שלי לספר יחזקאל. אז כן, מה אני יכול להגיד? אז מה אתה יכול להגיד? אתה יכול להכניס אותנו להקשר ההיסטורי באמת. אוקיי, אז בואי באמת כמה מילים, כי עוד שנייה נשמע את הפרק הראשון, אבל אני מציע לכל המאזינים, כל המשתתפים, כל מי שאיתנו בלימוד הזה, שתשימו לב שכבר במסגרת של הזמן יש משהו ביחזקאל שהוא לא מחובר עד הסוף. אתם יודעים מה, במקום שאני אגיד, אתם תשימו לב, כבר בפרק הראשון, כבר בשני הפסוקים הראשונים, יש שני מדדים של זמן. אז אולי אנחנו ניקח את כל הפרק הראשון בלגימה, ואז אני אתן את החלק שלי במעטפת ההיסטורית, ואת תעיפי אותנו למחוזות אחרים. יאללה. את קטונתי מלפרש את יחזקאל, אבל בסדר. לא, לאן שהוא לוקח אותך? יאללה, בואו ננסה. יחזקאל, איפה אתה? כאן, יחזקאל פרק א', בסדר? וואו, זה מאוד מרגש, תדעו לכם, אנחנו עוברים עכשיו באמת איזו תקופה ארוכה, אני מקווה, מה נגיד עד אחרי המלחמה, שיחזקאל ילווה אותנו לכל הגבהים שלו. אבל קודם כל עומר פרנקל, רגע, הנה כאן. יחזקאל פרק א', ויהי בשלושים שנה, ברביעי בחמישה לחודש, ואני ותוך הגולה על נהר כבר, נפתחו השמיים, ואראה מראות אלוהים. בחמישה לחודש היא השנה החמישית לגלות המלך יויכין. היו היה דבר אדוני אל יחזקאל בן בוזי הכהן, בארץ כסדים על נהר כבר, ותהי עליו שם יד אדוני. וארא, והנה רוח שערה באה מן הצפון, ענן גדול ואש מתלקחת, ונוגה לו סביב, ומתוכה כעין החשמל מתוך האש, ומתוכה דמות ארבע חיות, וזה מראהן, דמות אדם להנה, וארבעה פנים לאחת, וארבע כנפיים לאחת להם. ורגליהם רגל ישרה, וכף רגליהם ככף רגל העגל, ונוצצים כעין נחושת כלל. וידי אדם מתחת כנפיהם על ארבעת רבעיהם, ופניהם וכנפיהם לארבעתם. חוברות אישה אל אחותה כנפיהם, לא יסבו ולכתן, איש אל עבר פניו ילכו. ודמות פניהם פני אדם, ופני אריה אל הימין לארבעתם, ופני שור מהשמאל לארבעתן, ופני נשר לארבעתן. ופניהם וכנפיהם פרודות מלמעלה, לאיש שתיים חוברות איש, ושתיים מכסות את גביותיהנה. ואיש אל עבר פניו ילכו, אל אשר יהיה שמה הרוח ללכת ילכו. לא יסבו בלכתן. ודמות החיות, מראיהם כגחלי אש, בוערות כמראה הלפידים. היא מתהלכת בין החיות, ונוגה לאש, ומן האש יוצא ברק. והחיות רצו ושוב כמראה הבזק. וארא החיות, והנה אופן אחד בארץ, אצל החיות, לארבעת פניו. מראה האופנים ומעשיהם כאין תרשיש, ודמות אחד לארבעתן, ומראיהם ומעשיהם, כאשר יהיה האופן בתוך האופן. על ארבעת רבעיהן בלכתם ילכו, לא יסבו בלכתן, וגביהן וגובה להם,
ויראה להם, וגבותם מלאות עיניים סביב לארבעתן. ובלכת החיות ילכו האופנים אצלם, ובהינשא החיות מעל הארץ ינשאו האופנים, על אשר יהיה שם הרוח ללכת ילכו. שמה הרוח ללכת, והאופנים ינשאו לעומתם, כי רוח החיה באופנים. בלכתם ילכו, ובעומדם יעמודו, ובהינשאם מעל הארץ ינשאו האופנים לעומתם, כי רוח החיה באופנים. ודמות על ראשי החיה רקיע, כעין הקרח הנורא, נטוי על ראשיהם מלמעלה. ותחת הרקיע, כנפיהם ישרות, אישה אל אחותה, לאיש שתיים מכסות להנה, ולאיש שתיים מכסות להנה, את גביותיהם. ואשמע את כל כנפיהם, ככל מים רבים, ככל שדי בלכתם, כל המולה ככל מחנה, בעומדם תרפנה כנפיהן. ויהי כל מעל לרקיע אשר על ראשם, בעומדם תרפנה כנפיהן. וממעל לרקיע אשר על ראשם, כמראה אבן ספיר דמות כיסא, ועל דמות הכיסא דמות כמראה אדם עליו מלמעלה. וערה כאין חשמל, כמראה אש בית לה סביב, ממראה מותניו ולמעלה, וממראה מותניו ולמטה, ראיתי כמראה אש ונוגע לו סביב. כמראה הקשת אשר יהיה וענן ביום הגשם, כן מראה הנוגע סביב, הוא מראה דמות כבוד אדוני. ואראה ואפול על פניי, ואשמע כל מדבר. יעת, מותר להגיד, אימאלה? כן. תבהלה, תבהלה. אני נורא מתרגש, כאילו, אני בעצם לא מבין שום דבר, ואני נורא נורא מתרגש. מה נגיד? אני חושבת ש... אתה יודע, זה מדהים שאנחנו חווים את זה בגוף ובראש בלי להבין עד הסוף. זאת אומרת, עצם התיאור הזה מייצר בנו איזושהי תבלה פנימית ורתיעה לאחור. קצת כמו מעמד הר סיני להירתה לאחור כזה. כלומר, יש פה איזה משהו גדול ועצום שמרתיע אותנו באופן אינסטינקטיבי לא להישרף באש, כי אנחנו עלולים להישרף בתוך האש הזאת. זה קשור באיזשהו אופן גם לעזרה הזו לא ללמוד קבלה לפני גיל 40, גם לארבעה נכנסו לפרדס, אחד לא חזר כי הוא נכנס לעולמות המיסטיים האלה ולא ידע איך להתמודד איתם. כלומר, רק מקריאת התיאור יש איזושהי תחושה של תבהלה. במיוחד שהוא נגמר, אתה יודע, בזה שהוא מתאר שם שהוא ראה את השם. כבוד השם, כן. כבוד השם, עכשיו זה נורא נורא. זה משהו שאתה... זה סוג של אינטימיות שאתה לא יכול לגעת בה. אתה לא יכול לגעת בה, אתה מרגיש שזה מסוכן מדי בשבילך. זה נורא מעניין, כי גם לישעיהו יש פרק כזה, נכון, שהוא שומע את הקול שאומר קדוש, קדוש, ויש כאילו, לכל נביא יש איזה רגע של התגלות, אבל אף אחד לא מתאר את הרגע הזה, כמו יחזקאל, שאת אומרת דומה למשה רבנו בסיפור הסנה. נכון, איזה מגע על חושי, שהוא מטלטל אותו לעולמות שאתה אומר, זה גם מיסטיקה, זה גם מין תיאורים שאתה כל כך מנסה לקמת אותם במושגים מוכרים, גלגלים, אופנים, פנים, נכון, אנחנו מנסים במוגבלות של החושים שלי, אני חווה את זה, אני מוגבל, נכון, יש לי את חוש הראייה והשמיעה והטעם, ואני מרגיש שכל מה שמנסים לעשות לי פה, זה לנסות להנגיש לי את העל חושי במוגבלות של החושי. זה בלתי אפשרי, זה ממש בלתי אפשרי לעשות. אבל אולי נתחיל, סתם נעשה לעצמנו קודם כל את החלק שלי, מה שאני קורא, החדרים החיצוניים. סיפור המסגרת שהוא בוודאי מאוד קריטי, אני רק רוצה להגיד משהו בהקשר של משה,
שאני חושבת שסיפור משה והסנה הבוער, הוא לא הבהיל אותנו כקוראים. הוא לא הבהיל אותנו כקוראים, כי עדיין היה שם משהו נסתר. היה משהו, אתה יודע, לא סתם תורת הסוד, זה תורת הנסתר. העובדה שזה נסתר, יש לה משמעות לכך שזה נסתר, ואצל משה זה נשאר נסתר. הסנה דיבר אליו, מבחינתו זאת הייתה חוויה מיסטית, אבל אנחנו לא ראינו שם את כבוד השם, לא קיבלנו מתיאור גרפי כזה של כבוד השם. פה הוא לא מסתיר כלום. אין פה נסתר. הוא פתח, סליחה שאני משתמשת בביטוי הזה, אבל הוא הפשיט את כבוד השם ואת כל הממלכות, והציג אותם לעינינו, במקום שאולי אנחנו לא יכולים באמת לראות את זה, או לא מסוגלים לקלוט אותנו, לקלוט את זה, או משהו בחוויה הפנימית שלנו לא מסוגל להכיל את זה. לכן יש, בכל הקטעים שמשה, מתואר מפגש של משה עם אלוהים, גם אחר כך על הר סיני, יש בזה משהו מן המסתר, הוא חולף על פניו, אחוריו, פניו, זה לא כזה כמו פה, ולכן זה פחות מבהיל. שם האמת שזה, היה בתוך תורת הסוד, פה הסוד נחשף, נפתח. האמת שזה נורא נורא מעניין שאת אומרת את זה ככה, מכיוון שכשאנחנו חושבים על משה והמיסטיקה, אנחנו ישר הולכים לסיפור של הסנה. אבל זה לא עד הסוף. בגלל שיש בסיפור של כבר קבלת התורה, יש שם פרק אחד שכמעט לא שמים לב אליו, כי הוא נמצא ממש בסוף, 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 כשמשה עולה אל האלוהים, אחרי הכל, אחרי, כאילו גמרנו כבר את מעמד הר סיני, זה לפני חטא העגל, אבל זה כבר נמצא בפרק כ"ד בספר שמות, והוא עולה למעלה, ואז פתאום יש יחד איתו 70 איש מזקני ישראל. אולי נפתח שנייה את הפרק הזה, כי כאילו אנחנו קופצים לרגע הצידה, אבל תסתכלי בשמות כ"ד, ויעל משה ואהרון נדב ואביהו ושבעים, את רואה חבורה כזאת, פסוק י', ויראו את אלוהי ישראל, ותחת רגליו, כמעשה לבנת הספיר, וכעצם השמיים לתואר. עכשיו, מה שמופיע אצל יחזקאל בפרק שלם, מופיע בספר שמות בפסוק אחד. וקל לדלג עליו, להגיד, טוב, אני לא מבין, אני לא מבין, אבל אני מבין שהם חוו משהו שהוא מעבר לכל החושים, נכון? מה זה מעשה לבנת ספיר? מה זה עצם השמיים לתואר? אין לי שמץ של מושג, אבל אני מבין שהם ראו משהו שאי אפשר לראות. אז זה פסוק אחד בספר שמות. אחר כך, אתה מגיע ליחס, כי וואו, איך שאת מתארת את זה, שאתה יושב באולם, נכון? אתה יושב, אומרים לך, יש פה נביא חדש, ואז נפתח המסך, ובום, כזה על הראש. זה חוויה נורא מטלטלת. אז אני אגיד רגע היסטוריה, בסדר? כאילו אני בורח. ננוח, ננוח קצת, כן. אני בורח לחדר החיצון, אתם מבינים? זה מה שנקרא ללכת לאזור הנוחות שלי. אבל אנחנו מבטיחים, תראו, יש פה שני דברים. א', מסורת של חז"ל במשנה, שאין דורשים מעשה מרכבה. זאת אומרת, אין דבר כזה לעמוד וללמד מעשה מרכבה בחבורה. זה דבר שרק אם אתה יודע ממישהו שאתה 100% מכיר ויודע, מעבירים את זה בסוד, איש מפי איש מפי איש. יש סיפור מופלא מופלא על אחד מענקי התורה שקמו לעם ישראל, רבן יוחנן בן זכאי, זה שהוציא את התורה אחרי החורבן מירושלים ליבנה. היה לו תלמיד, שהיה תלמיד שהוא קרא לו המעיין המתגבר. זה היה הכינוי. עין רן לקחה את זה משם. המעיין המתגבר היה תלמיד נורא נורא יוצר, שופע, מבוע. קראו לו רבי אלעזר בן ערך. הוא היה משהו יוצא דופן. ומספר התלמוד שרבן יוחנן בן זכאי רוכב על החמור, והתלמיד משמש אותו, חלק מה... זה כמו נהג. נהג הזה מחמר. כלומר, הולך ומוביל את החמור. עכשיו, הוא מוביל אותו מאחורה ברר כזה עם הטוסיק של החמור. ואומר לו, תוך כדי החמר הזה, כאילו מלעזר בן ערך, מחמר, ואומר לרבן יוחנן, המורה שלו, רצונך שאומר לך דבר, רצונך שתאמר לי דבר במעשה מרכבה? עכשיו, זו תמונה נוראית. תראה את החמור, את הטוסיק של החמור, את הזנב, ועליו יושב רבן, הוא אומר, אולי תגיד לי משהו במעשה מרכבה.
רבן יוחנן אומר לו, אין אומרים, זה לא יכול להיות ככה. אז אומר לו התלמיד, אולי רצונך שאני אומר לך דבר. מדהים. למעשה מרכבה. ואז רבן יוחנן בן זכאי יורד מהחמור, מתיישב על אבן, לובש את המעיל שלו, כלומר ממש מתכונן, ורבי לזר התלמיד מתחיל לדבר ולדבר, ומאז פתאום מתאר התלמוד איך אש מתחילה לרקוד מסביב, והשמיים מתחילים להיפתח. כלומר, הוא גילה סודות, הוא גילה בתוך כך, הוא היה אדם עם איזה מבוע שאין לו גבולות, וזה דמויות כל כך כל כך חריגות בתולדות האנושות, זה לא רק בתולדות היהדות, אנשים שהגוף שלהם לא יכול להכיל את העושר הפנימי, את המבוע הרוחני הזה, מספרים על הבעל שם טוב, מספרים כל מיני דמויות כאלה שהיו, הארי כמובן, שהיו ככה, ככה, מבוע כזה. אז המסורת, מה אני אגיד על עצמי? לי יש כלי, אני לומד היסטוריה ופרשנות, אז תסתכלו במה אני צוחק. איפה אני ואיפה רבי לזר בן הרך? לא, לא, למה? זה לא נכון. לא, אני לא. לא, זה לא אותו שורש בנפש, אנחנו לא מאותו מקום בכלל. אז הנה יחזקאל. תסתכלו, עכשיו אתם רואים מה זה? אני מלמד את הקליפה. כלומר, רק את המסגרת. והיא ב-30 שנה. וכאן שואל הילד, מאיפה מתחילים? לספור. מה זה? ב-30 שנה, למה? מאיפה אתה מתחיל? מה זה שנת האפס? אני יודע שאנחנו עכשיו בשנת ה-אלפים תשפ"ד דלת. אני יודע שאנחנו בשנת 2023. יש כל מיני מספרים שאתה יודע לספור אותם. שנת 30 למה? והאמת, הוא לא מגלה. בפסוק השני, הוא אומר לנו תאריך מאוד ברור. 5 לחודש, היא השנה החמישית לגלות המלך יהויכין. יופי, זה אני כבר יודע. אני יודע בדיוק איפה אני נמצא. אני נמצא בשנה חמישית לגלות יהויכין, היינו שם. בגלות יהויכין היינו גם בספר מלכים, וגם בספר ירמיהו, ואנחנו יודעים לשים את שנת האפס, בשנת 597 לפני הספירה, אני אזכיר לכל החבורה שלומדת איתנו, שגלות יהויכין זה הרגע הכי דרמטי בתולדות היהודים, שמעם שחי בארץ, הפכנו להיות לעם שחי בשתי ארצות. זאת אומרת, פתאום יש יהדות שהיא לא ארץ ישראל. אני לא מדבר על מדבר, אני לא מדבר על מצרים, אני מדבר על יהודים שבוחרים לגור על נהרות בבל, ומקימים את הקהילה הבבלית הגדולה, מה שירמיהו בפרק כ"ד קרא לזה, התאנים הטובות, הקהילה החזקה של החרש והמסגר, המלך יהויכין, לפעמים קוראים לו יחוניה, או יהויכין, נכון? אז הוא, 597, הוא יורד עם 10,000 משפחות, הוא יורד לבנות את הקהילה היהודית בבבל. ושמה מתחילה קהילה, ובתוך הקהילה הזאת יש איש, כהן בשם יחזקאל בן בוזי. הוא מתוך החבורה הזאת של היורדים לבבל. עכשיו, זה פסוק נורא ברור. אנחנו מדברים על נביא בבבל. וזה שונה מכל הנביאים שיש לנו בתנ״ך. זה עורר המון המון שאלות. למשל, רבי יהודה הלוי כותב בספר הכוזרי, שנבואה יכולה להתקיים רק בארץ ישראל. כי רק פה, בארץ חמדת אבות, רק פה השכינה שורה, ולכן נביא לא יכול לקבל השראת שכינה מחוץ לארץ. אין דבר כזה נבואה. אז שואלים אותו, רגע, ומה עם יחזקאל? אז הוא אומר, יחזקאל נווט לנבואה. ממש ביטוי נפלא. נווט לנבואה בארץ ישראל, וירד לבבל ונבואתו עמו. זאת אומרת, הוא כבר נהיה נביא מבחינת האנרגיה הפנימית, הוא כבר בייץ את הנבואה שלו, כשהוא היה לפני הירידה לבבל. זה פירוש נפלא, אבל זה לא כל כך משנה לנו. אנחנו מדברים על שנה חמישית, זה אומר, אם אני שם את האצבע, אנחנו יודעים לשים את השנה, נכון? 594 לפני הספירה. אוקיי. זה אומר שאנחנו עדיין כמה שנים לפני החורבן. זה אומר שיש עוד לפחות, נכון? 6 שנים עד החורבן. והוא כבר שם, והוא כבר מתנבא. אנחנו נמצאים בשנה
נכון, מחמישה לחודש הרביעי, אבל בהתחלה הוא אומר, ב-30 שנה. אז מה זה ה-30 שנה? יש לנו מלא מלא אפשרויות של פרשנים, שהם חיפשו, הם לא ידעו, הם באמת באמת לא ידעו. אז יש תרגום שמיוחס ליונתן בן עוזיאל, שהוא גם היה אחד המיסטיקנים הכי קדמונים של העם היהודי. הוא היה מהחבורה הזאת, כמו שתיארתי, את אלעזר בן ערך, הוא היה מאותה חבורה. הוא תרגם עם פירוש. זאת אומרת, זה לא תרגום מילולי, אלא זה תרגום פרשני. אז אני מראה לכם, והווה בתלתין שנין, כלומר, והיה ב-30 שנה, לזמן דאשכח חלקיה כהנרה בספרה דאורייתא בבית מקדשה, בעזרתא תחת האולם וכולי, בימי יאשיהו בר אמון. אני סוגר רגע את המסך. זה פירוש מרהיב. אני רוצה להזכיר לכם רגע, זה דבר מדהים. היה עשרות רבות של שנים שעם ישראל חי בירושלים תחת שלטונו של מנשה, נטול יהדות, יהודים ללא יהדות. יהודים עם תרבות של אשור, עם שפה של אשור, עם תורה של אשור ומקדש של אשור ואמונה של אשור, יהודים ללא יהדות. ואז מגיע הנכד של מנשה, יאשיהו, המלך יאשיהו, והוא, מישהו מעורר אותו, ממש ככה מעורר אותו לאיזו טלטלה גדולה, והוא מחליט להחזיר את העם למקור, להחזיר את העם לשורש, להחזיר את היהודים ליהדות. והוא עושה בדק בית במקדש, ומוצאים שם ספר. מוצאים שם ספר, ובתוך מציאת הספר פתאום פותחים, והולכים לחולדה הנביאה, והיא אומרת, יש פה חורבן, ואז ירמיהו, ואז כל הדרמה הגדולה של ספר התורה שמצא יאשיהו. טוען יונתן בן עוזיאל, שנקודת האפס שסימן לנו הנביא יחזקאל, זה ספר התורה שמצא יאשיהו. עכשיו, למה זה כל כך דרמטי? בגלל שמהרגע הזה יחזקאל יחזיר את העם לתורה. יחזקאל הוא בעצם נביא כהן, ואם את זוכרת את התפקיד הקלאסי של הכהנים, אומר לנו משה רבנו בספר דברים, שפתי כהן ישמרו דעת, תורה יבקשו מפיו, כי מלאך אדוני צבאות הוא. זאת אומרת, יש לכהן תפקיד, נכון? כהן צריך ללמד תורה. יורו משפטיך, אומר משה רבנו, יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל. זה הכהן. ויחזקאל הוא כהן מלמד. זאת אומרת, יש לו, וזה כבר אני אומר, לכל החוויה שאנחנו נחווה בספר, יש לו כל הזמן תנועה בין שמיים לארץ. כשהוא נמצא בארץ, הוא מלמד תורה. הוא מורה לתורה, ואפילו אני מעז ואומר, מורה לתורה של הלכה. מה צריך לעשות? הוא מאוד מקורקע, הוא מלמד חוקים, הוא מלמד משפטים, והוא אומר, מהי התורה? וכשהוא עולה למעלה בחוויות המיסטיות שלו, הוא נטול גוף, הוא מתפרס לעולמות לגמרי עליונים שחוצים את כל גבולות האפשר. ושם, כשהוא נמצא למעלה למעלה, פונה אליו תמיד ההתגלות אל יחזקאל, תמיד תהיה שיגידו לו, אתה בן אדם. 100 פעמים, אתה בן אדם, כאילו, תיזהר, תיזהר, אתה לא אלוהים. אתה מסתובב עם המלאכים, אתה חווה מחרזות שהן מעבר לגוף, מעבר לכל הכלים המוגבלים, אבל אתה בן אדם. זה יחזקאל. ולכן אני אומר, הרעיון של יונתן בן עוזיאל, למקם את שנת האפס של יחזקאל בשנת התגלות התורה, זה אומר, אני נושא יחד עם הרוח הגדולה, אני מחזיק את התורה. זה שני הצדדים האלה של הנביא יחזקאל, אז אנחנו נמצאים בשנה הנכון חמישית לגלות יהויכין, ואני יושב על נערות בבל. אני בעצם נמצא בתל אביב. אני נמצא בתל אביב על נערות בבל, אני חוזר לספר, סוגר את יונתן בן עוזיאל. אתם רואים, היה דבר השם אל יחזקאל בן בוזיה כהן, בארץ כסדים על נער כבר, ותהיה עליו שם יד אדוני. זהו, עד כאן המסגרת. עכשיו אני סותם. אני רוצה להגיד משהו, קודם כל קטונתי מלפרש את יחזקאל, כן? אבל אני רק יכולה להגיד כמה דברים. קודם כל, אני בחוויה שלי,
לא חושבת שצריך לנתח יותר מדי דברים מיסטיים, כי אני חושבת שבמיסטיקה הדבר המרכזי הוא החוויה. ולפעמים זה כמו שיר, כשאתה מתחיל לנתח אתה מתרחק מהחוויה. כשאני, ככה לפחות אני חווה את הדברים, אם משהו יוצק בי חוויה הוא כנראה נכון, משהו שמסוי נכון מבפנים. אבל לא תמיד צריך לנתח אותו, למרות שיש מיסטיקנים שכן מנתחים, זאת אומרת חוקרים שכן מנתחים. אני רואה פה איזושהי חוויה שהיא מאוד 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 מיסטית, מאוד מאוד גבוהה. היה לי מאוד קשה ברגע שהוא מדבר על כבוד השם, זה רגע, זה כמו שאמרת, זה לסגת לאחור פתאום. אני רוצה ככה להגיד משהו שתפס אותי מתוך דברים שאני למדתי בעבר. אם תוכל לחזור בשולחן רבני להעלות רגע את הטקסט, את עניין הפנים, פני אדם ופני אריה, פני נשר ופני שור. בטח, כן. שזה מדהים אותי הבחירה בריבוע הזה. למה? כי יש לזה שורשים מיסטיים בעוד תורות. ואותי מאוד מאוד מעניין איזשהו תת מודע קולקטיבי כזה שחוצה תרבויות, חוצה עמים, למה בוחרים דווקא בסמלים האלה. אז אם אנחנו נקרא אותם עוד פעם, אני לא רואה את זה. כן, זה על המסך, רגליהם, הנה, אני ארבעה רואה פנים. למטה, כן. ארבעה פנים, לא. ומתוכה דמות האריה ארבע חיות. והנשר, האריה והנשר והשור. אוקיי, אז זה עוד קצת הלאה. רגע, כאן, נכון? רגע, לא, זה... הם פשוט... כאן, ודמות פניהם פני אדם ופני אריה לימין, זה נכון? הנה, ודמות פניהם פני אדם ופני אריה לימין. פני אדם ופני אריה לימין, לארבעתם. כלומר, לארבעתם יש פני אדם ופני אריה, ופני שור מהשמאל לארבעתן, ופני נשר לארבעתן. שקודם כל זה ציור מאוד מאוד מעניין, אבל קודם כל אנחנו רואים פה איזושהי אחדות ניגודים. יש פה לימין, יש פה לשמאל, ויש פה ארבע פנים. אדם, אריה, שור ונשר. עכשיו, למה אותי זה מרתק? כי אני, היו לי שנים שלמדתי אסטרולוגיה. שזה דבר שכמו שאתה אומר, הרב בני בראש אי אפשר לתפוס אותו, זה נשמע הבל הבלים, גם ליהדות יש קושי עם אסטרולוגיה, אבל אני לא מתעסקת בזה במובן הזה, הסמלים האסטרולוגיים מעניינים אותי כתורה קדומה, ובסמלים האסטרולוגיים, שמחלקים את המהות של תכונות בני האדם, מחלקים אותו על פי האסטרולוגיה לארבעה היבטים, ועכשיו אם תוכל רגע להחזיר את הטקסט, כי זה פשוט מאוד מאוד יהיה ברור על רקע הטקסט הזה, יש לנו באסטרולוגיה מזלות אוויר, שמזלות אש, מזלות אדמה ומזלות מים. עכשיו, עוד פעם, אוויר, אוויר, אש, אדמה ומים. אדמה ומים. אדם, באסטרולוגיה, אם תסתכלו על הסמל של מזל דלי, שהוא מזל אוויר מאוד מאוד גבוה, אתם תראו אדם יוצק מים מדלי. זה הסמל של מזלות האוויר. וזה... רק שנייה, למה זה נקרא אוויר? אני תכף אסביר הכל. תכף אני אסביר. אני רק רוצה להגיד שאדם הוא הסמל של מזלות האוויר כשמתארים את הדלי. אריה הוא הסמל של מזל אריה, הוא הסמל של מזלות האש. עכשיו אני מקפיצה אתכם את תמונת הספינקס. אני מקפיצה את כולנו את תמונת הספינקס, שהוא גם אדם והוא גם אריה. אז אנחנו רואים שעוד פעם את השילוב המעניין הזה בין האדם לבין האריה. תוסיפו לזה את השור, שור זה מזלות האדמה, ונשר הוא הסמל של מזל עקרב, שהוא מיסודות מזלות המים. עכשיו יש המון טקסטים באסטרולוגיה, שמתייחסים אל הסמלים של ארבעת המזלות כארבע הדמויות האלה, כלומר אדם מזל דלי, מזלות האוויר, אריה מזל אש, מזלות האש, שור זה יסוד האדמה, ונשר זה יסוד המים, כי הוא הסמל של הקרב. עכשיו, למה נשר הוא הסמל של הקרב? סליחה שאני ככה נכנסת עכשיו פנימה לדבר הזה. הקרב נחשב מזל מאוד מאוד קיצוני, שיכול להיות מאוד מצד, זה מזל מאוד מאוד קיצוני, לטוב ולרע, אין אצלו באמצע. הוא יכול ללכת למקומות הכי אפלים באישיות של האדם, הוא יכול גם להתרומם למקומות מאוד מאוד גבוהים מבחינה רוחנית, כשהוא מתרומם לשם הוא נשר. לכן יש את הסמל הזה של הנשר. עכשיו אני משתאה לנוכח הדבר הזה. אני משתאה לנוכח הדבר הזה. חותם סמלים עוזרים באסטרולוגיה שבכלל לא קשורה ליחזקאל בשום צורה שהיא. יש אסטרולוג שקוראים לו ירון לבנה, שדיברתי איתו לפני המון שנים, והוא בכלל לא הגיע מרגע של אסטרולוגיה, הוא היה מרצה באוניברסיטה, והוא סיפר לי, זה נשמע
הכי מופרך והכי מיסטי שיש, אבל אם אנחנו ביחזקאל, אז נשתולל עכשיו ביחד, בסדר? כי אתה אומר לעצמך, איך אתה יכול לפסול חזיונות מיסטיים של אנשים ולהגיד שזה שטויות? כשבתוך ספר הספרים שלך יש ספר שכולו מלא בחזיונות כאלה. אז לפני שאתה פוסל ואומר על אנשים אתם ממציאים ואתם משוגעים, שימו לב שבתנ"ך יש ספר כזה, שיש בו חזיונות כאלה. והוא סיפר לי שהוא הגיע לאסטרולוגיה כשהוא נכנס לתוך פירמידה במצרים, שגם לה, שימו לב, יש לה ארבעה מימדים. כמו פה יש ארבע, הסבל הזה של ארבע, שמשהו שלם כזה של ארבעה חלקים. והוא ראה שם את הסבלים האלה של פני אדם ופני אריה, ומשם כבר הייתה לו איזושהי הערה שהוא התגלגל איתה לתוך האסטרולוגיה. עכשיו, מה שאני רוצה לומר, זה שארבעת היסודות ביחד הם מרכיבים את העולם כולו. הם מרכיבים איזשהו סוג של שלמות. יש פה איזשהו סוג של שלמות בסמלים האלה. אדם, אריה, שזה אני מזכירה שוב, זה גם בספינקס מופיע הדבר הזה, ונשר ושור, יש פה איזשהו שילוב של כל היסודות, ואומרים לנו בעצם, זה העולם. זה העולם. או אלה כל בני האדם ביחד, או אלה כל תכונות בני האדם ביחד, ברעיון הסימבולי. זאת אומרת, יש שם איזו שלמות, הדבר הזה שנושא את כבוד השם מעליו, אני רוצה לשאול אותך, ליאת, באמת להבין, אני רוצה יחד איתך עוד פעם, שוב, אני לא מתיימר שאנחנו ניכנס עכשיו ללימוד סודות, אבל רק להבין את מה שאת אומרת, יש לנו פה דמות, נכון? הוא אומר ככה, יש לנו, הוא רואה את הרוח ואת האש, זה גם חוויה, איך רואים רוח? זה חוויה מטורפת, כחשמל. המילה חשמל אגב נולדה, נכון? כשאנחנו קוראים electricity לחשמל, זה המצאה, נכון? חשמל מתוך האש, זה המילה, זה המקום שנולד, אני לא יודע מי המציא את זה, אליעזר בן יהודה, אבל אוקיי. עכשיו הוא רואה דמות ארבע חיות, וזה מראה דמות אדם להנה. זאת אומרת, קודם כל הוא אומר, ארבע החיות יש להם דמות אדם, וארבע פנים, וארבע, לכל אחת יש ארבע פנים וארבע כנפיים. ויש להם לכולם רגל ישרה. אוקיי. ועכשיו, ידי אדם מתחת כנפיים, בסדר? חוברות אישה אל אחותה, זה כמו, ממש כמו הקרובים במשכן. לא יסבו בלכתן איש אל עבר פניו ילכו. זאת אומרת, יש איזו תנועה שהם כאילו תנועה בתנועה של גבישי כזה. ועכשיו, הפסוק שאת מלמדת, דמות פניהם, פסוק י', דמות פניהם, פני אדם. זאת אומרת, קודם כל הוא מדבר על ארבע אחיות, נכון? הוא מדבר על ארבע. הוא אומר, לארבע אחיות פניהם, פני אדם, ופני אריה לימין לארבעתם, ופני שור מהשמאל לארבעתם, ופני נשר לארבעתם. אם אני, מה אני מתכוון לשאול אותך? אני קוראת את זה אחרת, כן. ברמת הפשט אני שואל, קודם כן. קראתי את זה לפי החלוקה של הטעמים של המקרא. אוקיי. קראתי את זה ככה, דמות פניהם פני אדם, ופני אריה אל הימין לארבעתם, ופני שור מהשמאל לארבעתם, ופני נשר לארבעתם. אז אם אני רק מנתח עברית, בלי להיכנס למיסטיקה, לאריה, לשור ולנשר, אומרים לנו לארבעתם, לארבעתם, לארבעתם. ודמות פניהם פני אדם, אולי כבר אמרו את זה קודם, נכון? כי הוא אומר בהתחלה, דמות ארבע חיות, וזה מראה דמות אדם להם. אז אולי הוא לא צריך להגיד פה, דמות מהם פני אדם לארבעתם, אולי. כי הוא לא אומר את זה פה. לאריה ולשור הוא נותן כיוון. האריה לימין והשור לשמאל. ולאדם ולנשר הוא לא נותן כיוון. נכון. אז למרות שאתה יכול להבין שהאדם גם פונה אל הימין, זה לא ברור לגמרי, אבל בסדר. זאת אומרת, אני מנסה, כי את יודעת, סתם אני סוגר שנייה, אני כל כך, אני הולך איתך כי אני חושב שאת קוראת את זה שלם יותר מבחינה רוחנית, כי אני כל כך... צר עולמי כעולם לימוד הזה, ואני רואה אריה ושור, לאן זה לוקח אותי? זה לוקח אותי ליהודה וליוסף. בגלל שהסמל של יהודה, עד היום, נכון, עיריית ירושלים,
זה הסמל של אריה, למה? כי גור אריה יהודה, נכון? היום בכל המלחמה את שומעת את החיילים, אל תירא ישראל, נכון? גור אריה זה יהודה, זה הסמל של יהודה זה אריה. הסמל של יוסף זה השור, נכון? כשמברכים את יוסף, אז מברכים אותו בברכת השור, בכור שורו, הדר לו. כלומר, הכוח של יוסף הוא כוח השור, והכוח של יהודה הוא כוח האריה. ואז ממקמים אותם בצד אחד לשמאל וצד אחד לימין. וכל התנ״ך הרי מלא בסיפור הזה של מה יהיה עם שני האחים האלה, הנציג של רחל והנציג של לאה. האם הם מסוגלים לפעול כגביש? האם, או שכל החיים שלהם זה פרידה ופרידה ופרידה? אז בעולם המאוד מצומצם שלי של שבטי ישראל, אני רואה את האדם, ואני רואה את יוסף ואת יהודה, ואז מעליו, כנשר, יאיר קינו, על גוזליו ירחף. כאילו, יש את האדם ויש את הנשר, ויש את שני האחים האלה שאמורים לייצר את האומה כולה. אבל זה נורא מצומצם. לא, זה בכלל לא מצומצם. תראה, כל אדם חווה את זה מתוך עולמו הפנימי באיזשהו אופן. ואני חושבת שזה מה שיפה בתיאורים מיסטיים, זה כמו שירה, אתה יכול לחוות את זה מתוך העולם הפנימי שלך, ולכן, אבל מה שכן, למרות שאתה נותן לזה את הפרשנות הזו, ואני את הפרשנות הזו, שנינו כשהגענו לקטע שהוא מתאר את כבוד השם, נרתענו לאחור. זאת אומרת, מה שמאחד אותנו זה החוויה, זה לא הניתוח השכלי, לכן בניתוחים שכליים בעיניי תמיד יש משהו מפלג, מפצל, לא מאחד, יכול להיות סובייקטיבי, כל מיני דברים כאלה, בחוויה אתה בדרך כלל לא יכול לטעות. ולכן מה שחשוב פה היא עוצמת החוויה. אני בעולם שלי, בגלל שאני מאוד מתעניינת ביום ובתת מודע קולקטיבי, זה מרתק אותי למה הסמלים האלה נבחרו בכל מיני תרבויות לייצג ארבעת פנים של האנושות או ארבעת פנים של היקום. אני לא יודעת למה, זה נסתר מבינתי הדבר הזה. אני רק יכולה להעיר את זה. אני רוצה לעשות לך ולכל המשתתפים איתנו תרגיל שקוראים לזה לימוד בחברותה, בלי הכנה מראש, זאת אומרת, מה שנקרא אנסים. אבל זה לשנינו זה אנסים, באמת, לכולם, לכל החבורה זה אנסים, וזה קטע של הבעל שם טוב, על פסוק אחד מתוך הפרק, וזה פסוק שהוא נורא נורא מפורסם, אבל שווה לגעת בו לכמה דקות. הפסוק אומר, והחיות, נכון, תיארנו את כל המבנה הזה, אז הוא אומר, הנביא אומר, החיות רצו ושוב. והביטוי הזה, רצו ושוב, הפך להיות בעולם של המסתורין, של המיסטיקה, של הקבלה, חסידות, זה כמעט אבן היסוד של כל התורה הקבלית, של הרצו והשוב. אני אגיד רק מהמעט שאני יודע, שוב מהמעטפת, הספר הכי מוקדם שיש לנו, נכון, בספרות הסוד, זה ספר יצירה. ושם אומר לנו, הספר שהוא מעט מאוד מילים, הוא אומר לנו, אם רץ לבך, שוב לאחור. מה זה רץ לבך? אם אתה רוצה להתפשט מן הגוף, אתה רוצה להגיע לחוויה המתארטלת הזאת, כשאת תיארת את המסך שנפתח והכל, כמו איזה קפיץ שאף למעלה לעולמות רוחניים כאלה, הגוף שלנו קובל אותנו ליצרים ולמוגבלויות, ומה שיש לנו, נכון? כל הגוף הוא סוג של כלא לנשמה. והנשמה פורצת, היא רוצה, היא מתרוצצת, זה נקרא רצו. הכוח הרצון הזה לרוץ, לרוץ. אז אומר ספר היצירה, אם רץ לבך, שוב. כלומר, אתה יכול לעוף, אבל אל תשכח לחזור הביתה. מה זה לחזור הביתה? לגוף, לכלא, למוגבלות. ובספרות המאוחרת, כמה שאני לומד, לוקחים את הפסוק מיחזקאל א', והחיות רצו ושוב, מדברים על החיות, על הויטליות, על כוח הרצון של האדם שהוא משתוקק אל הנשגב ולמעבר. רצו ושוב, רצו ושוב. ואני רוצה ברשותך לעשות את האנסים עם קטע של הבעל שם טוב. כי הוא באמת מנסה
כאילו, הבעל שם טוב זה בדרך כלל אחד התלמידים שלו שכתב בשמו. והמקרה הזה, זה תלמיד שנקרא רבי יעקב יוסף מפולנאה. היה תלמיד שכתב מפיו של הבעל שם טוב, כמו שברוך בן אריה כתב מפיו של ירמיהו. אז יעקב יוסף כתב את דברי הבעל שם טוב. אז אני מנסה, אני קורא קודם כל פעם אחת ברצף, ואחרי זה ננסה עוד, בסדר? נודע שהאדם מורכב מחומר וצורה, שהוא הנשמה והגוף. והנה הנשמה תתלהב תמיד להידבק בקונה. רק סיבוב החומר מפסיק הדבקות. הוא מתאווה גם לחומרים, משגל ואכילה, שהוא גם כן צורך גבוה לברר ניצוצין וכיוצא בזה. כי אם לזמנים ידועים, יכול לגבור הצורה על החומר, להידבק בו יתברך שמו בסוד, והחיות רצו ושוב. ונקרא קטנות וגדלות. וכמו ששמעתי ממורי בזה סוד הצמצום, שהוא מיני ובי, וסוד שלושה ראשין, ודברי פי חכם חן. מה את אומרת? א', אני אומרת שזה טקסט מהמם, ואני ממש אוהבת את הבעל שם טוב. יש, ועכשיו פתאום אני חושבת שאולי צריך לשים שיר אחר, שיותר קשור לקטע הזה, שנקרא מוחין וקטנות. יש שיר כזה של שולי רנד, שהוא גם מתאים. אני אומרת שהטקסט הזה מדויק. אני חושבת שאנחנו חווים את זה. קודם כל, שימו לב שהיהדות לא אומרת שהחומר זה דבר רע. היהדות מאמינה באיזון הזה בין חומר לרוח. זה כמו שהיהדות אומרת, כאילו, מתנגדת למשל להתנזרות ומאמינה שצריך להתחתן ולהקים משפחה. זה אותו רעיון. תמסגר את החיים שלך באיזשהו סוג של חומר, כדי שהנשמה שלך לא תצא כל כך גבוה, שאתה חס וחלילה תשתגע, לא תחזור מהפרדס. כלומר, היהדות מאמינה בקשר הזה בין החומר והרוח, והיא לא אומרת חומר זה דבר רע, חומר זה דבר פסול, תתנתקו. היא אומרת שזה איזשהו סוג של מהלך טבעי, שאתה יוצא ואתה חוזר, ואתה יוצא ואתה חוזר, והאחדות הזו היא האחדות הנכונה. מצד שני, כמו שהייתה נוהגת לומר דוקטור שלי גולדברג, שלימדה אותי חסידות, זיכרונה לברכה לצערי, בחומר, במוחין בקטנות, יש איך היא הייתה קוראת לזה, כל השתולי אכלו לי. כל השתולי אכלו לי, והקשקושים, והרכילויות, ולשון הרע, וזה וזה. זה גם נמצא בעולמות האלה של המוחין וקטנות. לכן, מצד אחד זה חומר, חומר זה דבר שהוא טוב, הוא אומר גם הבעל שם טוב, לפעמים אתה מגיע לחומר כדי לעלות ממנו ניצוצות, שזה בכלל דבר מאוד מאוד גבוה, להיות במקומות נמוכים כדי לעלות מהם ניצוצות. אולי זה מקום שאנחנו נמצאים בו עכשיו כאומה, מעניין איזה ניצוצות אפשר לעלות מהמקום הנמוך הזה שאנחנו נמצאים בו עכשיו. אבל מצד שני, יש בזה משהו שהוא של קטנות. כי בתוך החומר מה לעשות? יש את הטוב ויש את הרע. ככה אני רואה את התיאור הזה של הבעל שם טוב. אגב, אני חווה את זה המון פעמים, את הפנימיות הזו של רצו ושוב. אני חושבת שמרבית האנשים חווים את זה. יש רגעים ככה שאתה משתוקק להגיע למעלה, לאיזו אחדות עם הנשגב, ואז פתאום יש טלפון בבית ספר עם הילד, ואני צריכה לרוץ להביא אותו מבית ספר. ואני אגיד לך גם בסוד, זה לא תמיד כיף לי, לפעמים בא לי לשוטט בעולמות האלה ולכתוב ולהיות בחוויות אחרות, ואני, המציאות מתדפקת על דלתי, אבל גם המציאות הזאת מחברת אותי לעולם. אני ממש מרגיש את מה שאת אומרת, דווקא כשאתה חי כל הזמן בדוינג, כל הזמן בעשייה וכל הזמן אז גם אם לא קוראים לזה קטנות, זה לא משוחרר, זה לא מעיף אותך, זה לא נותן לך את התחושה הזאת של הכנפיים. הרי מה שיחזקאל באמת משתוקק אליו וחווה, זה לעוף, לעוף, לעוף למקומות נורא גבוהים, ואז הוא מתכנס, יש איזו תחושה כזאת, אנחנו עוד נלמד בה, אנחנו הולכים עכשיו הרבה זמן להיות איתו ולחוות איתו טלטלות מאוד גדולות, גם מקומות שמאוד מתכנס, ואז הוא מתפשט. הרצו ושוב הזה הופך להיות סיפור חיים, לא רק של יחזקאל, אני חושב כל האנושות, במובן הזה של האם אנחנו מסוגלים לשמוח, נכון, קוראים לזה השיר הפשוט של הלחם, כאילו לדעת לראות את הרוח בתוך המעשים
היומיומיים האלה, לגלות אפילו רוח עדינה יותר וצנועה יותר. ויש את השיר המפורסם של יונה וולר, של, נכון, יונה וולר, שאומרת על הברוש והלהבה. של זלדה. של זלדה על יונה וולך, סליחה, נכון. שהיא מדמה את עצמה זלדה לאיזשהו ברוש ואת יונה וולך ללהבה, שהלהבה לא יכולה לשאת, לא יכולה לשאת את הכדרות של הברוש הזה שלא זז מהמקום, ואומרת זלדה ליונה וולך, את לא מבינה, את לעולם לא תביני שיש בערה גדולה גם בתוך הדבר הזה עצמו. וחלק גדול משירי זלדה, זלדה הייתה חסידת חב"ד, וחלק גדול גדול מהשירים שלה הם רצו ושוב, שהיא מדברת על הרצון להגיע. היא פעם כתבה שיר, למות כמו בני אהרון, ואיזו השתוקקות של לעלות זה פחד פחדים, פחד, ואז לא, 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 אני צריכה ללמוד לראות את השושנה שגדלה לי בחצר. כאילו, יש כל הזמן תנועה כזאת, ואני ממש מרגיש שאנחנו נכנסים לספר שיקח אותנו לתנועה של הרצו והשוב. אני יכול להגיד על עצמי, כשהייתי מאוד מאוד צעיר, הייתה לי המון השתוקקות כזאת של לשאת כנפיים ולעוף. ועם השנים לא רק התמסדתי והתבייתתי, אלא הפכתי להיות נורא נורא מקורקה. והעולמות של של הרצו, אני רואה אותם מסביבי. אני רואה אותם אצל תלמידים שלי, ואני רואה אותם אצל כל מיני רבנים וכל מיני אנשי רוח, ואני רואה את הכנפיים האלה, ואני מתבונן, ואני יודע שזה אמת. אני לא חושב שמזייפים, אני לא חושב ש... ואני מסתכל, אבל זה מבט של... מבט חיצוני, לא פנימי. וזה כאילו ככה זה. אני רוצה להגיד, קודם כל נכון, ואני רוצה גם להגיד שאני בתור נערה הייתי הרבה יותר מעופפת ממה שאני היום. סופר מעופפת, ממש מעופפת. היו לזה הרבה יתרונות גם, אבל... ודווקא כשנולדו לי ילדים, אז אני יותר התחברתי לאדמה, בוא נגיד לאדמה. אבל אני חושבת אם אני יכולה להתבטא ככה, אני חושבת שזה מה שאלוהים רצה ממני, כמו שאמר הבעל שם טוב. הוא רצה ממני שאני לא אהיה ברצו כל הזמן, וכשיש לך ילדים ומשפחה ואתה מחויב להם, אז אתה... יש לך גם את השוב הזה שהוא באמת נותן פרופורציות, והוא יותר טוב בסוף גם מבחינת בריאות הנפש, אני חושבת, וחוויה פנימית של איזון. אני לא מצליחה אותי, נשאר לנו זמן, גם יש לנו שיר די ארוך לדעתי. כן, אבל, זה נגיע לשיר, כן. כן, אני רק רציתי להגיד עוד מילה אחת בעניין של אחדות הנקודים, של השור והנשר וכולי, שבחרו פה את ארבעת הסמלים שבמעגל האסטרולוגי הם עומדים אחד מול השני. זאת אומרת, מזלות האריה, מזלות האוויר והאש, זה מזלות משלימים, וביחד זה יוצא משהו מושלם. מזלות המים והאדמה, שור ונשר במקרה שלנו, משלימים, וביחד זה יוצא משהו מושלם. כלומר, יש לך בעגלה הזאת משהו מאוד מאוזן, מאוד שלם, זה אקוויוולנטי למשהו שאחר כך באיזשהו אופן יתואר כעץ הספירות, שגם הוא מאוזן, נקבה וזכר זה, ולמעלה האחד. למעלה מראה כבוד השם, זאת אומרת, הוא יושב על משהו מאוד מאוד מאוזן, סוג של אחדות ניגודים. הוא יושב בעצם על אחדות הניגודים. רק כשאתה בתוך אחדות הניגודים, אתה יכול באמת לגעת במקומות המיסטיים הגבוהים האלה, ככה נראה. וואו, המושג הזה, אחדות הניגודים, אני לא יודע אם אנחנו נרחיב אותו בפעמים הבאות, אבל אני חושב שכל פעם שאומרים שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, זה הולך לשם, זה הולך למראה שאני... כאילו הפלא הזה של אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד שווה אחד. כן. זה מדהים. מה, נלך לשולי רנד קצת? נתנחם עם שולי? שולי רנד או אברהם טל? מה שאת, שולי, יאללה. אברהם טל יהיה לנו עוד גלגל. יש עוד גלגל? טוב, אתה יודע. לא, אני אומר, יהיה לנו עוד. המרכבה תלך לעוד. טוב, יאללה. אז כן, יאללה. החלפנו, תדעו לכם שהחלפנו את השיר תוך כדי הלימוד. הנה. להצטרף למסע שלנו בספר יחזקאל. ברוך השם, הוא ישמע, יצא מהקטנות ביג טיים. הרב בני, תודה רבה, וואו, איזו פתיחה מדהימה. מדהים. יש לנו דרך ארוכה, מפותלת וגבוהה, אז אתם מוזמנים כמובן להישאר איתנו ולהצטרף ולהביא חברים שיושבים בבית, אולי דווקא, אולי נצליח לרומם אותם קצת בלימוד. תודה רבה לסימה בן כנען, תודה רבה לעירית מעמותת הגמלאים של ארגון המורים, תודה רבה לך הרב בני,
תודה תודה לך, ליאת. ל-929. חברים, אתם מוזמנים גם לשתף את השידור בפייסבוק, בכל מקום שתרצו. אנחנו נתראה בשבוע הבא, ביום רביעי ב-11, להתראות. ימים טובים, להתראות, ביי.